טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. אנחנו כאן בשיעור נוסף, בסייעתא דשמיא. כרגלנו בקודש כל ערב, שאלות ותשובות בסוף, בעזרת השם, אחרי השיעור, בעזרת השם. היום אנחנו נבוא נדבר, כרגלנו בקודש, אקטואליה ויהדות, וכיום נדבר על אחת מההצעות חוק שהציע מנדהו ברשתות התקשורת, שיתחילו לתת חיסונים בכפייה. מה זה אומר חיסונים בכפייה? בן אדם שלא רוצה להתחסן, יבואו כמה בריונים, יתפסו אותו, יקשרו אותו ידיים ורגליים, כמו שעושים בבתי חולים לחולי נפש שמשתוללים, שיוצאים מכדי שליטה, ישימו לו את החיסון, ישימו לו את הזריקת הרגעה, יותר נכון את הזריקת קורונה, וזהו. והוא מדבר על זה בתוקף, שזה מה שצריך, כי מי שלא מסכן את כולם. והייתי מצפה לפחות לשוחרי הדמוקרטיה, שבעצם יבואו ויגידו סטופ, עד כאן. אבל משום מה אותו בן אדם, הוא יש לו את הקשרים שלו, הוא מקובל בחברה, בציבור החילוני, ולכן הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. כמה פעמים כשאני מוסר שיעורים, מגיעים אליי ציבור חילוניים, רחוקים מתורה ומצוות, ופוחדים מדבר אחד. פוחדים, כבוד הרב, אם אתם תשלטו במדינה, אתם תוציאו להורג את מחללי השבת? כבוד הרב, האם אתם תרצחו את כל ההומוסקסואלים? כבוד הרב, אלו שיאכלו לא כשר יקבלו מכות? זה הפחד שלהם. זה הראש שלהם. ושם זה מתחיל ושם זה מסתיים. ובעצם הפחד הזה, שבעצם מפמפמים אותו עשרות בשנים לציבור הכללי, שהציבור החרדי, כפייה דתית, פתאום אנחנו רואים שכשזה מגיע למערכת החינוך החילונית, כן עושים כפייה. יש להם את הסיבות שלהם, אבל עושים כפייה. רוצים לעשות סגר. נו, זה לא כפייה, זה כפייה. מכריחים אותך ללכת עם מסכה, זה לא כפייה, זה כפייה. וכן הלאה והלאה. רק מה, הם מבינים שאין ברירה, עכשיו צריך לבוא ולעשות. אם הם יבינו שהחיסון הוא זה שהדרך של ההצלה, אז הם יקפו, אין מה לעשות. זה מה שפה מנסים לבוא ולשנות את התודעה של הציבור, שכן, הנה, יבואו ויעבירו חוק. מי שלא מתחסן, לא יכול לצאת מהבית. זה נקרא כפייה. מי שלא מתחסן, שיהיה עם אזיק, עם אזיקון. אזיקון, כמו ששמים לאלו שיוצאים מבית סוהר. יבואו ויגידו ככה. יבואו ויעבירו חוק. ואז מה תעשה? התחילו לעקוף את זה, לאט לאט, לשים אזיקונים, ומי שיתנגד בכוח. אנחנו צריכים ללמוד מזה מוסר השכל. כל מקום שרוצים לבוא ולהשליט את החוק, תמיד יהיה שם מתנגדים. אין כזה דבר שלא. אם אין מתנגדים, סימן שזה לא חוק. כי הרי כל חוק במהותו הוא הגבלה. אתה בא להגביל את הבן אדם. אתה בא להגביל לו את היציאות, אתה בא להגביל לו את החיים. כל התורה שלנו מלאה בחוקים ומשפטים שהיא בעצם נועדה להגביל אותנו. אז אנשים אומרים, רגע, אז למה יש אנשים? למה אנשים? למה אנשים? מה התשובה? אנשים כדי שאתה, כדי שאת, לא תתפתו לדרך הרעה,
תרצו לעשות את הדרך הטובה, כמובן גם שכר יש בצד השני. זה כנגד זה עשה אלוקים. אבל נמצאנו למדים שבסך הכל סולם הערכים של האדם החרדי שונה מסולם הערכים של האדם החילוני. בשעה שלחילוני, האדם שרחוק מתורה ומצוות, הוא מבין שכן צריך לבוא ולעשות כפייה לחיסונים ואוי ואבוי למי שלא יתחסן. אצל החרדי, העולם הערכים הוא משהו אחר. אצל החרדי, העולם הערכים זה צריך לבוא ולקפות מי שלא שומר שבת. כי התורה אומרת מחללי עמות יומת. אז בשביל ההצלה של החיים שלו, צריך לגרום לו שישמור שבת. ובאמת, בימים כתיקונם, היו סנהדרין, שהיו דנים, דיני נפשות, שבר מינן, אדם שלא היה שומר שבת למשל, לדוגמה, היה נענש במוות קשה מאוד, בסקילה, כמובן, אחרי שהיה לו עדים והתראה וכדומה. זאת אומרת, לא היו הורגים. הגמרא אומרת, המשנה אומרת במכות, שבדין שהיו הורגים, סנהדרין שהיו הורגים פעם ב-70 שנה, נקראת בדין קטלנית. היו מבררים את הכל, לא סתם כל אחד רוצה לחסל חשבונות, ממציא איזו עלילה שפלה על החבר שלו. היו בודקים. אבל, אומרת הגמרא, מסכת כתובות, דף ל' עמוד ב', מיום שנחרב בית המקדש, בטלה הסנהדרין, בטל הסנהדרין. ואף על פי שדין ארבע מיתות, בית דין בטלו, אין היום מי שיכול להרוג, אין עונש מוות, אין סנהדרין. אומרת הגמרא, אבל דין ארבע מיתות, עונש דין של ארבע מיתות לא בטל. והקדוש ברוך הוא שולח, הרבה שליחים למקום. פה הוא שולח אותו, זה ימות מהתקף לב, זה ימות ייפול ממקום גבוה, שזה עונש קילה, זה מסכן בר מינה נשרף, ההוא נחנק. כל אחד בשליחות ספציפית כפי העונשים שמגיעים לו. זאת בדיוק הנקודה שאנחנו באים ומדברים. אם אתה מאמין בתורה שבכתב, אם אתה מאמין בתורה שבעל פה, אתה מפחד לעבור עבירה הרבה יותר ממה שאתה מפחד מקורונה. הרבה יותר ממה שאתה מפחד מהזן ההודי של הקורונה. אתה רוצה שהרבה יותר אנשים ישמרו תורה ומצוות מאשר שיתחסנו. כי היא חייך ואורך ימיך. כמובן לגבי החיסונים, אני כבר אמרתי, כל אדם שיעשה חיסון, כיוון שהוא נשמע לדעת רבותיו, לדעת גדולי הדור, בלי ספק לא ינזק. אפילו שיש כאלה מדווחים על חיסונים ועל סכנות ועל עניינים, אבל מי שיעשה כפי דעת רבותיו, יכוון, הרי אני הולך לקיים מצוות עשה, לשמוע בכל רבותיי, ויקבל את הדברים של רבותינו, קבל אותם. יקבל אותם, לא ינזק. אבל בעצם אם האדם יבוא ויתבונן בנקודה הזאת של גדול המחטיאו יותר מן ההורגו, הוא יבין דווקא ממה שרוצים פתאום לבוא ולדבר על חיסונים בכפייה, יבין למה התורה באה ואומרת עונשים על כל הדברים. ואם אתה מבין את זה, קדימה. תחזור בתשובה, תחזרי בתשובה, לפני שיהיה את הנקודה הקשה, הכואבת, בכפייה. למי שיש שאלות, בבקשה.
התכוננות אסורה בכל דרך שהיא. האם להתגייס, אדם שלא נמצא בישיבה שיתגייס, אבל בתנאי שהוא לא ייכשל בשום עבירה. אני ערבייה מוסלמית וגאה בזה. הרבה פעמים צפיתי בלייב שלך, ואתה מדבר את האמת תמיד. תודה רבה. הגודל של הכיפה, כמה שהיא יותר בולטת, שאתה גאה בדבר השם. אתה לא שם איזה כיפה קטנה שאתה מחביא אותה. כיפה גדולה שמכסה את רוב הראש. אז איזה שעה מותר להניח תפילין? עד השקיעה. האם אני אוהב חילונים? את רוב ימי חיי. יותר נכון, רוב שעות היממה שאני עוסק בזיכוי הרבים, זה עם חילונים. האם להתחסן? כבר אמרתי. כל אחד ישמע לרבותיו. עלייה להר הבית לא עולים. אפרת הודיה, האם השם בסדר? יש כאלה ש... כן, בסדר. יש לגבי השם אפרת, אבל אפשר. אפשר לקרוא, אין בעיה. אני לא מכבד את ההורים, זה עונש כבד בוודאי. העבירה הכי חמורה בתורה זה חילול השם. אדם שמתחתן עם נוצרייה קורט את הזרע שלו. זה חמור מאוד, והקדוש ברוך הוא יעניש אותו בעולם הזה ובעולם הבא. צריך לשמוע לגדולי הדור. מה גדולי הדור אומרים? לא, השם אפרת הוא בסדר, הוא בסדר. איך להפסיק מכל התינופת הזאת של אוננות, אסורה וכל הדברים הללו? תשמעו את השיעורים איך לצאת מכל תאווה, תשמע את השיעור של הרב ירון תיקון הברית, בעזרת השם יעזור לך. האם מותר לשים בושם בשבת על הגוף, לא על הבגדים? מותר. הדת המוסלמית, יש שתי חלקים בקוראן. החלק הזה שהוא אומר לכבד את היהודים זה טוב, החלק הזה שהוא אומר לרצוח יהודים זה אסור. הוכחה שמציאות האלוקים למציאות האלוקים. המציאות זה אתה, כמו שאתה מבין שהעיפרון הזה לא יכול להיברא מעצמו, הבית לא, אז בוודאי שהעולם לא. האם האומים חוטאים? כן. זרע לבטלה גורם לדברים רעים בעולם הזה ובעולם הבא. יש בקוראן סתירה, יש פעמים שאומר שצריך, זה תלוי בתקופה של מוחמד. בהתחלה מוחמד גדל אצל יהודים, אז הוא אהב את היהודים, כיבד אותם, אבל אחר כך שהוא הגיע אליהם ואמר להם שהוא נביא, וזלזלו בו. כי הוא בעצמו היה אנלפבית, הוא לא ידע לקרוא ולכתוב. כל הקוראן כתב אותו חבר שלו יהודי. ובעצם, אחרי שהוא ראה שהם לא מקבלים, אז הוא התחיל להרוג בהם. השם דביר זה בסדר? כן, דביר זה בית המקדש. שחר שהיית בכותל, חזק וברוך. אדם חילוני שלא חוזר בתשובה, ויודע את האמת, אדם חילוני ש... יודע את האמת ולא חוזר בתשובה, בוודאי הוא יענש. יש הוכחות אין ספור ליהדות. מי שרוצה נשלח לו חוברות, הרצאות בנושא. השם יברך אתכם, שיהיה בשורות טובות. חברה בגיל 15, אסור. שירת דבורה בדקלה, בוודאי,
בוודאי, כולם לקבל קבלות להופעת הילדה בת חמש שיכולה לגבי קיום יחסים גבר עם גבר, הדבר נאסר בתורה. רפורמים הם עוקרי התורה. איתן ומוטי זוג ליצנים שמנסים את הכוח שלהם על בורים ועמי הארצות, והוכחנו את הטיפשות שלהם בכל קנה מידה. תראו את השיעורים שעשינו על זה. תהליך גיור כולל מילה, טבילה וקבלת מצוות. לאישה, טבילה וקבלת מצוות. גוי, אסור לו להתחתן עם יהודיה. השם יברך אתכם בשורות טובות, שיהיה לכם לילה טוב. ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם. תפללו, תתחזקו, תקיימו תורה ומצוות. תכוונו לרפואת הילדה שירה דבורה בדקלה. שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. בעזרת השם בתוך שאר כל חולי עמו ישראל. מי שמוכן בעזרת השם לקבל על עצמו שמירת שבת, טהרת משפחה, צניעות, שמירת הברית, בעזרת השם יברך אותו גם כאן וגם בכותל המערבי. לשלוח את השמות, לילה טוב, בשורות טובות, שבת שלום. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה. אני